קיבל תוספת צבע אחרי שהוא חזר, אבל הוא נראה בדיוק כמו שנראה, אז עם הבלטנים, עם הניגונים. הם התעוררו בוקר אחד, 37 שנים אחרי. כמה זמן לוקח לנו להגיע מפה עד טיפת המפקד? כמה זמן? בזמנו, אולי 10 שניות. אולי בגלל החזרה הביתה של זכריה באומל, זיכרונו לברכה, הם מבקשים לומר, גם אנחנו היינו שם. פשוט שכחתם אותנו. בדרך כלל מעלים פה רגל, מושכים ועולים. כולם זוכרים ומדברים על שאירע במערב הקטלני בסולטן יעקב. הטנק הבודד נפגע ונדלק. אבל בדרך לחילוץ היה מערב נוסף. גדוד נוסף שנקלע לגיא הריגה, למערב קטלני לא פחות. היה לו הרבה חלומות כמו בחור צעיר שמתחיל את החיים. אני זוכרת שהיה צו 8. אני זוכרת את כל התקופה הזאת, את הימים האלה מאוד מתוחים, חדשות מהצפון. סיפורו של גדוד 8132, ששילם מחיר כבד בדרך לסולטן יעקב. הכל נושא הצפון על לבנון. אתה יודע לאן בדיוק? לא. ואז מוטי המג"ד אומר לי, סע לשער רגל, תעבור את שער רגל, תתחיל לנסוע צפונה מהר. אני שואל אותו בקשר, אפשר לקבל איזה תדריך, פקודה, כוחותינו, מישהו, משהו, אנחנו ראשונים, אנחנו לא ראשונים. סע מהר, זה הפקודה היחידה שקיבלתי. הולך לאלוף פיקוד הצפון, אמיר דרורי, זכרונו לברכה, לברר מה המשימות, האוגדה בדרך. אוקיי. ומי עוד נמצא שם בפיקוד הצפון? ישנו שר הביטחון אריאל שרון, הרמטכ"ל רפול, ועוד קצינים נוספים, חדר מלא ומלא עשן. כן. רק תגידו, אתם רוצים לגזרה המערבית, כן. לגזרה המזרחית או ברמת הגולן, כי התחילה התערבות עם הסורים, וחשבו אולי תיפתח חזית ברמת הגולן. לא ידענו כלום, באנו מהבית. באנו מהבית, מילואימניקים. ואני זוכרת שהיה כזה קצת לחץ בבית, שאמא ארגנה דברים שלחה אותי לקיוסק, להוסיף כמה דברים, לקנות בשביל אבא. הנה היא תמונת מצב נכון לעכשיו. יש אוגדה בדרך לצפון, לא ברור לאן, ובמקביל, וזה אף אחד לא יודע, יש גדוד מותקף ממערב, במצוקה קשה, ונדרש חילוץ. הגדוד של עירה, זה שידברו עליו שנים ארוכות, ששניים מחייליו עדיין נהדרים. אנחנו מתחילים בתנועה, אחרי שיש הפצרות מסגן מפקד הגיס אהוד ברק, ומפקד הגיס יאנו שאנחנו צריכים להיכנס פנימה, כי אנחנו מבינים שצריכים אותנו למשהו. אתם כבר יודעים שמשהו קרה? לא. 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 כן. הפקודה הייתה להתנהל צפונה לכיוון משולש טובלני. סולטן יעקב הוא יותר צפונה מזה. תלך צפונה כאשר אף אחד לא ידע בדיוק לאן. ידענו מה המשימה, להגיע לכביש, לעבור דרך משולש טובלנו ולהגיע לכביש ביירות דמשק. אבל לא ידעתם שיש שם את הגדוד של עירה? על זה יש ויכוח. אני אישית לא ידעתי. קיבלנו תדרוך ממוטי, אנחנו הולכים לחלץ את הגדוד של עירה שנקלע על ציר מיכה. לא ידעתי שום דבר, שמענו הדים ופיצוצים כל הלילה. אבל לא ידעתי לזהות מאיפה הם בדיוק באים, כי כל הגזרה הייתה רועשת. ואמרו לו, אנחנו הולכים לחלץ גדוד שנמצא באזור סולטן יעקב. לא ידענו לא על הגדוד שנמצא במצוקה וגם לא על האויב שנמצא שם. בפירוש הנתון היה של שטח נקי מאויב. מודיעין הרבה לא היה. היו לי מפות, היה מרשמים של חפירות של אויב. המידע הכללי הוא שהסורים בנסיגה. לא היה מודיעין, לא היה שום דבר, עד כדי כך שכשהתחלתי לתדרך את הכוחות וסדר תנועה, אמרתי, חברים, אני מסתכל על המפה ושם יש שטח הריגה קלאסי. לא חשבתי שיש אויב. לא אמרו לי שיש אויב. לא ידעתי. תמונת מצב. גדוד 8132 בדרך לכביש ביירות דמשק. בעניין המידע על הגדוד המותקף בסולטן יעקב יש רשומון. אבל ברשת הקשר זה נשמע רע.
אני מאזין לרשת החטיבתית שלו, ואני זוכר כמו עד היום את עירה המג"ד, שנקרא ברשת קודקוד עיתון, ואני שומע שיש שם, מצטבר שם איזושהי בעיה. תאר מה אתה שומע. יורים, אחרי זה הקמב"ץ עולה לקשר ואומר שהם הולכים להיפגע כולם ולהיכנע וליפול בשבי, ודיבורים קשים ביותר. השתמשו במונח כניעה? כן. תחשוב על זה שגדוד מאיים בכניעה, גדוד טנקים. זה טראומה, ואני הבנתי שאם אנחנו לא עושים פה משהו, יכול לקרות משהו שנתאר עליו הרבה שנים. ואז אני מתקשר ליאנוש, מפקד הגיס, ואני אומר לו, המשימה שלי לעתיד, אבל יש פה בעיה. יש פה בעיה. הוא אומר, אני אבדוק. אחרי כמה זמן הוא חוזר אליי, הוא אומר, אתה צודק, אתה מחלץ אותם. אנחנו עומדים בעמדות, הכל פסטורלי, שקט. מתחיל להיות אור ראשון, אבל יש ערפל. ואני משאיר מחלקה בחיפוי, גולש קדימה, והכל מתעורר. מהומת גיהינום. 4 סאגרים עפים מולי, ואני בוגר מלחמת יום כיפור, כבר מכיר מה זה סאגרים. 4 סאגרים עפים, 3 מפספסים, והרביעי עובר לידי ונתקע בטנק שמאחוריי, הטנק של קץ. איך שנכנסנו, ממש, בתחילת הבתים, קיבלנו שטח פתוח, ואז קיבלנו את מכת האש, הבנתי שפה יש סיפור שאנחנו הולכים לחטוף אותה. זה היה מערב קלאסי שאני לא יודע למה לא מלמדים אותו בצבא. בועז נסע בכביש, המערב מצד מזרח לו, השמש מתחילה לזרוח, השמש בעיניים. דפים עליו סאגרים, ו-RPGים, ונונטטים. אתה בכלל לא יודע אפילו על מי לראות. ב10 דקות נפגעו כל הנגמשים של החרמש, ואני שומע בקשר הגדודית, נפגעתי אני נוטש, נפגעתי אני נוטש, נפגעתי אני נוטש. קפצנו מהטנק, הצוות שכב ליד הטנק, אחד אנשי הצוות היה גם פצוע קשה, והסורים עברו ממש לידינו. קיבלנו פגז, נונטט כנראה, בגלגל תמך באזור של הנהג. ואז הטנק שלנו נעצר. ראיתי שיעורים עליי. עשיתי תפוס מחסה אחרי בית אפור, יש שם 2 בתים באפור ואדום, ואז חטפתי אותי לפני הבית האפור, נטשתי מאחורי הבית האפור עם כל הצוות שלי, והטנק עוד הידרדר קדימה, חטף אותי, צריח התהפך, והטנק התפוצץ וגם. עוד לא הספקתי לחשוב הרבה, ואז חטפתי. הנהג שלי נהרג. נהג הטנק, דרור לוגסי, זיכרונו לברכה, נהרג במקום, בפגיעת טיל סאגר, בן 25 במותו. ההודעה הראשונית למשפחה הייתה נעדר. חשבנו, לא מוצאים אותו, לא יודעים איפה הוא, משהו שלא ברור לנו. ולקח 4 ימים עד שהבנו למה אמרו לנו שהוא נעדר. חבריו ליחידה באים בכל שנה להיות עם משפחתו ביום שנהרג. היה חולה צבא, הוא היה מחכה לזה, הוא אהב את הצבא. אני בעקבות אבא שירתתי בשריון, הייתי מדריכת שריון. עמרם אדמונד דדון, זיכרונו לברכה, לוחם בכוח הנגמשים שהצטרף לגדוד השריון, בן 39 במותו. זוכרת כמה ימי עצמאות, היה לוקח אותנו לראות טנקים. יש לנו תמונות זה בילוי ישראלי ידוע, לראות טנקים. לראות טנקים, כן, כל זה השאיר בסיסים פתוחים, אני זוכרת שזה אחד הבסיסים. עדיין יש את המושג הזה של בסיסים פתוחים. וגם זה, מישהו בצבא החליט לקחת את משפחות החללים למקום שבו נערך הקרב, בתוך לבנון, באמצע מלחמה, עם הילדים. היינו בסערת רגשות, זה היה טרי ומה ראיתם? שרידים, בתים עזובים. חיפשנו איזשהו משהו
ממה שנשאר שם. פשוט התחלנו לחפש ברצפה, ללקט... מצאתי את הכובע, ואז התחלתי לצרוח. זה כובע שבא לי. שזיהית אותו מיד. בוודאי זה אני סרקתי. אני זוכרת שאנחנו שומעים ורואים פגזים ככה, אני זוכרת אותם רצים, שורקים ככה במרחק, אמנם לא זה. כנראה הייתה איזושהי התחממות בגזרה או משהו כזה, ואז באמת העלו אותנו בחזרה לאוטובוסים מהר. זה היה לחץ כזה של להסתלק משם. בקרב ובמערב, בדרך לחילוץ הגדוד של עירה בסולטן יעקב, נהרגו 13 לוחמים. 9 מהם בגדוד 8132 שהוביל את הכוח. כשאנחנו באנו, ראיתי טנקים. לא ראיתי אנשים, אבל ראיתי טנקים רצים כמו משוגעים לצאת משם, כי הם היו במלכודת. איך שאנחנו עלינו, הם פתאום רואים את הגדוד, הם רואים פתאום טנקים ישראלים נוסעים אחורה. התחילו לברוח טנקים של עירה החוצה. ורצו שם עם מדפים סגורים, אף אחד לא עצר, גם אם רצית את הטרמפ שם, בתוך סולטן יעקב, אף אחד לא ראה אותך ולא הסתכל. עפו, וגם הטנקים שנפגעו אחרינו. ממש על הציר. הם רק רצו לברוח מהתופת שלהם בלילה שם בפנים. חיילים שלי אומרים לי, מגיעים שבויים. אני מסתכל במשקפת, כן, 3 חבר'ה עם דגל לבן. אני מסדר את החבר'ה ברתקים, מגיעים 3 חבר'ה, ואני מזהה כבר מכמה... מי אתם? מדברים איתי עברית. והדגל הלבן זה טלית קטן. מי אתם? מאיפה באתם? אנחנו ישיבת הסדר, טנקיסטים, אנחנו כל הלילה שם שוכבים, מיובשים, תנו מים. סרוב היה מתק אצלי בסדיר, כשהייתי מ"מ בסדיר. הבנתי שהוא נהדר, אבל עכשיו גם כשהוא חזר אני עם דמעות בעיניים. זה לא... זה מעגל שנסגר. זאת אומרת, היית שם לידו, אבל... אני כאילו הלכתי לחלץ חייל שלי מהסדיר ולא ידעתי שאני עושה את זה. באוגדה היו לנו 13 הרוגים. כן. בקרב הזה, שהוא קרב לקראת הגעה לחילוץ. והוא בוודאי שירת את החילוץ בסופו של דבר, כי הגדוד יצא על ידי אותו לחץ אוגדתי שלנו. אז זהו סיפורו של גדוד 8132, הגדוד ששילם מחיר כבד ונשכח בדרך לסולטן יעקב. אם יש 10 או 100 אנשים בתוך הגדוד שלי שכועסים, שלקחו את הסריטה הזאת ברמות שונות. אני יודע שלא נעשה תחקיר שאני השתתפתי בו, שהביאו את כל המפקדים לשמוע כל אחד מה הוא עשה, מה הוא ידע, מה הוא לא ידע. אין לי מושג. התחקיר היחידי שנעשה זה אני עשיתי בתוך הגדוד. יש הרגשה שצה"ל שלי, הצבא שלי, מטייח את הקרב הזה, לא מוציא מסקנות, לא נערך מעולם תחקור, לא שמו את הדברים על השולחן, וזה מפריע לי, זה מפריע לי וזה מפריע לכל עם ישראל. אתם כועסים שהקרב הזה קצת נעלם? זאת אומרת, מדברים על סולטן יעקב, אבל לא מדברים על קרב ענק שהיה סמוך מאוד אליו? תראה, גם סיפור סולטן יעקב הוא איזושהי אפיזודה במלחמה. כן. בגלל שנכנסה הפסקת אש ונקטע באיבו. אבל יש פה חיילים שנלחמו, ויש פה הרוגים, יש משפחות. כן. זה חלק מאותו מכלול. אז לא דובר עד היום על הקטע הזה, אבל יש פה קטע שאנשים מרגישים. תרמנו לדבר הזה, ואנחנו לא מוזכרים בכלל.